לבין השם. והברית הזאת אנחנו מזכירים אותה כל הזמן עכשיו בעשרת ימי תשובה במיוחד. והסמל של הקשת בראש השנה, בכל חודש אלול, בראש השנה, בעשרת ימי תשובה וביום כיפור, זה השופר. כן, השופר זה, זה הצורה של הקשת. ויש קטע אחד מהזוהר שאני אקריא אותו בארמית, מי שיבין יבין, שזה הסיבה, ואחרי זה אני אסביר אותו, בקצרה, שזה באמת הסיבה שבחרנו בשם הזה. אז זה מפרשת נח אני מקריא. ויאמר אלוהים, זאת אות הברית אשר אני נותן, את קשתי נתתי בענן, נתתי מקדמת דנא, אמר רבי יהודה, היי קשת, איתך זה בעלמא ורזה לעלמא קיימא, וכד יפקדו ישראל מגלותא. ימינה היי קשת נתפשת לגבני, כתלת המתקשת לבעלה, והאי כבר לא תצפה לרגלי דמשיחא, עד איתך זה היי קשת בעלמא, מתקשת לגבני להרים, בגנאי לעלמא, וכדין צפה לה ולמשיח. מינה לה תכתיב וראיתה לזכור ברית עולם, ואף תדידך זה לגבני נצופים, תדידך זה לדוכנה, תלא ייתן מבורות. אני אסביר, זה עוד ממשיך, אבל אני אסביר. הרעיון זה שהמשיח, לפני שהמשיח יופיע, תתגלה.